מדיניות חדשה מאפשרת כעת על הנייר לעוד מאות אלפי אנשים להוציא רישיון נשק, מדיניות של השר לביטחון פנים. האפשרות הזו נפתחה לכל לוחם חיר לשעבר בתנאים מסוימים, וההחלטה מציפה מחלוקת קשה בין הסבורים שעוד נושאי נשק יועילו למשל בהתמודדות עם אירועי טרור, לבין מי שמשוכנעים שתחול עלייה במקרה האלימות בארץ בעקבות ההחלטה הזו. ועל כך ועל הפולמוס בכתבה של רועי ינובסקי. יוזמת השר ארדן שנולדה בגל טרור הסכינים נכנסה לתוקפה, ומעתה כל לוחם חיר לשעבר בעל הסמכת רובעי 07 יוכל לקבל רישיון נשק. המדיניות החדשה מגדילה את מספר הזכאים במאות אלפים ונועדה להתמודד עם אירועי טרור, אך מעוררת התנגדות בקרב גורמים שונים בטענה שהיא תגדיל את פוטנציאל האלימות והרציחות. נשק שמסתובב בקרב ציבור זה דבר מסוכן. קודם כל, זה אומר שאי אפשר אף פעם לדעת מה יקרה לבן אדם שהוא יחשוב שצריך להשתמש בנשק. שתיים, זה נשק שיכול להגיע לידיים של לא מיומנות ומיומנים. אז מי יוכל לקבל רישיון נשק? כל לוחם חיר בעל הכשרה של רובעי 07 ומעלה בצהל ובמשטרה, קצינים מדרגת סגל ונגדים מדרגת רס"ר גם אחרי שירותם במילואים, ומתנדבים או עובדים במד"א, בזק"א ובאיחוד הצלה. המשטרה לא מסוגלת להגיב לכל אירוע בתוך דקה שתיים, ולכן בפרק הזמן הזה יש חשיבות גדולה מאוד לאזרחים בעלי נשק שיגיבו. התפללות של נהג השופל ברחוב יפו לפני כחודש. הפעם זה הסתיים ללא הרוגים. מתנחל מסוסיה ושוטר משמר הגבול פעלו בנחישות ובמהירות והביאו את האירוע לסיומו מהיר. שלפתי אקדח, יריתי יריעה אחת בכיוון הגלגלים, הבנתי שזה פשוט מיותר לגמרי, ורצתי, הוא תוך כדי שהוא נוסע, אני רצתי להגף אותו מצד שמאל שלו, ונעמדתי מולו והתחלתי לראות. המתנגדים טוענים שלמרות התבחינים וההכשרות לא יהיה ניתן לפקח על מקרה קצה, שבהם זכאים לרישיון השתמשו בנשק למטרות פליליות. כמו במקרה הזה, של איתמר אלון, שרצח לפני 5 שנים 4 אנשים בסניף בנק בבאר שבע והתאבד. אלון שירת כקצין הנדסה והיה זכאי לרישיון. המשטרה ביקשה לשלול אותו לאחר שהיה מעורב בפלילים, אך בית המשפט מנע זאת. מדינת חוק היא מדינה שבה הממשלה מסכלת טרור. הממשלה שומרת על האזרחיות והאזרחים. הממשלה לא מפריטה את הצורך של האזרחיות והאזרחים להגן על עצמם. אנחנו רואות בדיוק מה קורה במדינות כמו ארצות הברית, מדינה גדולה וחזקה, כמה עמוק הם בבוץ עם הנשק שקל להשיג אותו. אני חושב שהדיווחים של מסה שאנחנו מתקרבים לארצות הברית הם ממש מופרכים. אומנם מדברים בפוטנציאל של כ-500,000, 600,000, אבל אנחנו יודעים שמי שיעבור את התבחינים מבדיקה כללית של המשרד לביטחון פנים, זה משהו בסביבות ה-25,000. השר ארדן עדף היום את ההתנגדויות. כשאנחנו מסתכלים מצד אחד את הבדיקות רקע שהמשטרה מבצעת למי שמבקש רישיון נשק על עברו הפלילי, האם יש מודיעין לגביו, מה מצבו הבריאותי והנפשי, ומצד שני את הסיכוי בעידן של טרור בהשראה של הסתה ברשתות החברתיות, וכאשר כל רגע יכול מחבל לתקוף אזרחים, ההכרעה הייתה שעדיף להרחיב את המדיניות. כך או כך, המדיניות החדשה תעמוד למבחן המציאות כבר מהיום. אם בנתוני הפשיעה, ואם באירועי טרור. משרד הבריאות מפרסם היום כי עד